הלוואי והיה לי את האומץ לחיות את החיים שלי נאמן לעצמי, ולא כמו שאחרים ציפו ממני. מי מכירה את המשפט הזה? תלמדי משהו פרקטי. אני פעם מרגישה שאף אחד לא מבין אותה. עד גיל 23 הייתי סגורה על זה שאני טיפשה. סגורה על זה. אם ככה החיים שלי כל השנים האלה, אז לאן אני אמורה להגיע מכאן? מי שרוצה לחיות באושר ובהגשמה צריכה להקיף את עצמה באנשים מגשימים ומאושרים. לקחת אחריות על הפוטנציאל הייחודי שטמון בנו. זו משמעות החיים. זאת להביא את עצמנו לידי ביטוי. וואו, זה הדבר הכי טוב שאת יכולה לעשות לעצמך בחיים. אנחנו יכולים היום להכיר את עצמנו טוב יותר. אתה רואה אור בקצה המנהרה בזכות קארין. למצוא את הכיוון שנכון לנו. קארין מאוד מאוד מקצועית, מאוד מדויקת, מאוד חדה. איך לקבל החלטות נכונות בביטחון ובקלות. אני עדיין מפחדת ואני עושה דברים למרות הפחד. היום אני רגועה כי אני יודעת מה אני רוצה. כי אם אנחנו לא נהנה מהדרך, אין שום טעם להגיע למטרה. הידע לא עושה שינוי, רק היישום שלו